קרניבורים יקרים, מה העניינים? היום נכין פורטראוס מדהים, משויש על הגרילסטרים. גרילסטרים לא הגרילסטרים שאתם מכירים, הגורמה שכולו נירוסטה, יפיוף בטירוף. יש לנו פה זכוכית מחוסמת שאנחנו יכולים להשקיף לעבר הסטייקים היפים שלנו, כדוגמת הפורטר הזה. אז יש לנו כאן נתח שהוא פורטראוס. מה ההבדל בינו לבין טיבון? אין הבדל מלבד גודל הפילה. הפילה יותר גדול בפורטראוס ובטיבון הוא יותר קטן. הפורטר הוא מהחלקים הקדמיים של הצלעות והטיבון הוא מהחלקים האחוריים. כאן אנחנו יכולים לראות את הגודל של הפילה והסינטה המדהימה בצד. סינטה בפילה, סטייק מושלם, כיף גדול. באמצע יש לנו עצם בצורת T שמפרידה בין הנתחים. עכשיו נכין אותו. נשים אותו ברשת העליונה. הסיבה שנתחים כאלה גדולים אנחנו שמים בשורה העליונה של הגריל, במדף העליון, פשוט מאוד כדי שלא לצרוב אותו יתר על המידה. ברשת התחתונה אנחנו מקבלים צביבה מהירה ומדויקת, פה אנחנו רוצים לקבל מידה מדיום, אז לכן ניתן לו השעייה בעצם של הנתח, ולאחר מכן נעביר אותו לסיזל זון שלנו, המדהים, לקבל קרס מושלם. דבר כזה חייב לתעד בסטורי. איך חותכים את הפורטר? מרימים את העצם T ללמעלה, מפרידים את הפילה קודם, לאחר מכן את הסינטה, זה מה שיוצא לנו ואת זה אנחנו לא אוכלים. זו המידה שאנחנו רוצים. תראו איזה צבע. ועכשיו הפילה. זו התוצאה. איזה כיף, מידה מושלמת. דגש על פורטראוס או טיבון. קחו אותו בעובי של 2.5 סנטימטר, ככה תקבלו מתחים שלכם יותר בקרת שליטה. אנחנו עשינו אותו פה בסנטימטר וחצי, גם יצא לנו מושלם.